חבר'ה, אני הכנתי לכם משהו מסוים. יש כאן הרבה סופגניות טעימות. וואו, זה כל כך מגניב. הגיע הזמן לצייר אותם. או, סליחה, אני צריכה לענות. שלום, שלום, מותק, אני לא עסוקה. בנות, אולי אנחנו נאכל קצת? וואי, יש כאן רעיון מגניב. אני רעבה מאוד. וצריך לחכות הרבה זמן עד ארוחת הצהריים. מה אתן עשיתם? צריך לצייר אותם, לא לאכול. ג'יין, נו באמת, מה אתם עושים כאן? בן, ואתה צריך לשבת על המקום. הגיע הזמן לאתגר. שלום, שלום, שוב לשים לב אליי. אני הבאתי בשבילכם ארנף, ויש לו כובע ורודה. הנה, מי שמצייר הכי טוב מקבל אותו. או, מרי כבר מתחילה לצייר? אני כן מציירת, ואז אני יכולה לנצח את הארנף, ואתה תבקש ממני לשחק בארנף. תראו איזה ארנף מצחיק ומתוק אני קיבלתי. עכשיו אני מוסיפה מים, וזהו, אפשר להדביק הכל. מה את עושה? מה? למה את שולחת מים אליי? גם אני רוצה לנצח, אז אני צריך לעשות את הארנף יותר כיפי ויותר מגניב. וואי, יש לו אוזניים כל כך קטנים. וואי, זה כל כך קשה לעשות ציור מגניב, אבל נראה לי שזה לא רע. וואי, זה דומה לארנף נראה לי. אני מצייר טוב. עכשיו אני מוסיף מים, ואז אני אקבל ציור מצחיק. מה אצל ג'יין? מה, את עושה את זה כל כך לאט? למה? כי אני לא רוצה למהר. אני עושה אמנות אמיצי, ואני צריכה לקבל ארנף כמוני, יפה ומדהים. אבל אני חושבת שהוא יהיה באמת יפה. וואי, באמת, אצל ג'יין יש ארנף יפה. עכשיו אני יכול להרוס את זה. אני פותח מים. זה לא אני. אני צריכה מים? לא, יותר מדי. וואי, הארנף שלי עכשיו לא יהיה יפה כמוני. חבר'ה, הזמן נגמר. בבקשה להראות תמונות. או, מלי, באמת? את עבדת, אבל זה לא מספיק, ג'יין. או, מתוקה שלי, הארנף שלך רע מאוד. בן, מה איתך? וואו, זה כל כך יפה, ארנף נהדר. אתה מקבל אותו, קח את זה. יש, אני קיבלתי את הפרס. הנה זה בשבילך, ארנף שלי. חבר'ה, לשים לב אליי, יש לי הפתעה בשבילכם. יש כאן הוט דוג גדול ממרמלדה. אני רואה שאתם רוצים להתחיל. קדימה, הזמן אליך. או, יש כאן פנקייק אמנותי, אבל מה עם הבצק שלי? נו, קדימה, לך. אופס, הבצק הלך לדייל, עכשיו אני בבצק שחור. וואי, למה אתם צוחקים? אני שונאת צבע שחור, אני אוהבת ורוד. וואי, בן עושה את זה כל כך יפה, אני צריכה להרוס את היופי שלו. בן, מה זה כאן? אני מקווה שמשהו מגניב. ג'יין, אין שם שום דבר. וואי, באמת לא ראית טוב. אני חיביתי את הקיריים שלו, הוא לא יכול לבשל כלום. ואני יכולה לעשות ציור יפה. אני רוצה לעשות הוט דוג כמו כלב. אני מוסיפה את הצבע כתום. וואי, מה את עושה? תראי מה אני עשיתי ומה מלי עשה. או, הכל טוב אצלי. אני רוצה לעשות את הציור כמו חלקי הוט דוג, אבל מפנקייקים. וואי, מרי, את כל כך מוזרה. מה אצלך? ג'יין, זה משהו מוזר, אבל לא משהו. אני גם צריך לשים צד. תראו איזה יפה אני מקבל. מה? הבצק שלי הוא נה? ג'יין, מה עשית עם הקיריים שלי? אצלי הכל מוכן כמעט. הגיע הזמן לשים הכל ביחד, ואז אני מקבל את הוט דוג שלי. וואי, גם אני יכול לשים את הוט דוג שלי על הצלחת. אתם חושבים אני שכחתי על הזמן? לא, בבקשה להראות את התמונות. ג'יין, זה משהו רגיל, לא רגיל. אוקיי, בן, מה איתך? או, לא, זה רע מאוד, זה לא יצירת מופת. מה אצל מרי? וואו, יש לך הוט דוג באמת יפה ומגניב. את מקבלת את הוט דוג ממרמלדה. תהני. מרי, את הכי טובה. סוף סוף אני יכולה לנצח, ויש לי פרס כל כך מגניב. המרמלדה זה כל כך טעימה. וואי, אני לא יכולה לעצור, זה כל כך טעים. או, מה זה עם הבטן שלי? יש כאן שמלה כל כך יפה. אולי אני יכולה לשים את זה עליי כשאני הולכת לדייט עם בוב? אתן אוהבות את זה? בנות, הנה הפרס שלנו חדש לך, בן, ואתם תציירו.
או, נו באמת, מי רוצה לקבל את הסמלות? אני לא רוצה לסייר בכלל. ג'יין רוצה לעשות משהו מגניב, אבל זה לא נראה משהו. בנות באמת לא יודעות איך לעשות תמונות על העץ. ואני יכול לשחק קצת, לך. אוקיי, למה אני צריך מטוס מדפים אם אני יכול לצייר את המטוס? אני יודע איך לעשות את זה. כל המשפחה שלי יכולה לצייר. סבא וסבא רבא, כולם. ועכשיו אני גם יכול לצייר על העץ. כולם יכולים לעשות את זה במשפחה שלי. או תראו, ג'יין, תראי מה אני עשיתי. בן, אני עסוקה, תפסיק בבקשה, מרי. או, כן, זה יפה מאוד, ואצלי רע מאוד. אולי אתה יכול לצייר בשבילי סמלה? כן, בשמחה, תני לי את זה. עכשיו אני אעשה בשבילך את הסמלה המצוינת. את יכולה לנצח ככה. לכי ותנסי, וואי, אני עושה את זה כל כך יפה. חבל, אי אפשר לנצח את המטוס. אני אעשה את הציור הכי טוב בעולם. הסמלה כמעט מוכנה. מרי, מה את חושבת על זה? אני יודע שזה יפה, קחי. או, לא. אני רוצה לקבל את הסמלה הזו, בבקשה להראות את התמונות. מה? לא, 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 זה לא שלי. בן, זה כל כך יפה. טוב, מה עם מרי? כלום? אני חיכיתי למשהו עוד. ג'יין אולי רוצה סמלה יפה? וואי, נו באמת. בן עשה את זה טוב יותר, אז בן מקבל את הסמלה. לאן אתה הולך? נו באמת, קח את הפרס שלך. מה? למה זה אליי? בנות, אני נראה כמו בת. או, יש לי פרס חדש. מה אתם חושבים על המכשיר הזה עם הממתקים? אני יודעת שזה מגניב. אז בבקשה תעשו תמונות יפות. בזמן שאתם מציירים, אני אוכל ממתקים קצת. או, הולך אליי. ממתק שלי זה כל כך טעים. הזמן הלך, אז בבקשה לצייר. המכשיר הזה כל כך יפה, וואי, באמת מגניב. מרי, את ראית את זה? אני עסוקה, אל תסיח את דעתי, אני צריכה לעשות את הצורה המגניבה, ואני צריכה לנצח. הנה, מצד של מתמטיקה, זה מצוין. אני רוצה לקחת טוש הזה, זה טוב בשבילי, סליחה מרי, אני לא בכוונה. לא בכוונה, הרסת את הציור שלי. ולמה אני צריך לקחת את זה אם אני פשוט יכול לעשות עותק? חבל שמורה שלנו לא רואה את זה. וואי, אני צריכה למהר ולסיים במהירות, או שאני לא אנצח כלום. או, חבר'ה, הזמן כמעט נגמר, בבקשה להראות תמונות. מי מקבל את הממתקים? מרי, מה זה? ציור או שיעורי בית בגיאומטריה? מה אצל ג'יין? ג'יין, יפה מאוד, אבל זה לא מספיק בכלל. למה את מציירת כל כך רע? בן, מה איתך? תראה לי? וואו, זה כל כך יפה. נהדר. אתן רואות שבן עשה את זה מצוין וקיבל את הפרס, אז אתה מקבל אותו. יש, סוף סוף יש לי מכונית עם כל מיני ממתקים. עכשיו אני אקבל הרבה ממתקים. וואי, זה לא כל כך קל כמו שאני חשבתי. או, הנה, אני עשיתי את זה. הנה הממתק הראשון שלי. טוב, בסדר, ג'יין, קחי את זה. או, בן, אני גם יכולה לקבל את הממתק. בבקשה, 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 אני אעשה בשבילך שיעורי בית. אוקיי, בסדר, את עושה שיעורי בית במתמטיקה, וכל השיעורים בשיעורים קשים. את ראית איך אני עשיתי את זה? קל, הנה, קחי את זה. ועכשיו אני יכול לקבל את הממתקים בשבילי, למה זה לא עובד? אני לא מבין, אני לא קבלתי כלום. זה יותר טוב מממתקים.